פרידה ילוו אותנו. ריאליטי. היה לנו, או יש לנו ריאליטי לבחור זמרים, שגרירים, יורשים של אימפריות הון. סליחה, כל מיני דיירים בווילות כאלה ואחרות, שורדים, שפים. אמרנו, שפים ומה לא, אבל... ומה עכשיו? זהו. כזה אני לא משוכנעת שהיה, כי זה יותר ריאליטי גרסת המציאות האמיתית. 20 צעירים וצעירות התחרו בחודשים הקרובים על ליבה של חברת כנסת. קוראים לה אנסטסיה מיכאלי, הנה אתם כבר רואים אותה. הזוכה בתחרות הזאת ייבחר לעוזר הפרלמנטרי הבא של חברת הכנסת מיכאלי. שלום. בוקר טוב. מה שלומך? תשמעו, ריאליטי זה, כל החיים שלנו זה ריאליטי. זה שזה פעם הראשונה, יכול להיות שזה טוב, אבל בטוח שזה יהיה מעניין. אנחנו נגיד גם בוקר טוב ליונתן יבור, משתתף בקורס הכשרה לעוזר פרלמנטרי במרכז הישראלי להכשרה פוליטית. צריך רק להסביר, זה ריאליטי שלא מצולם עדיין ולא משודר בטלוויזיה, אבל מי יודע, אם הוא יהיה הצלחה, עוד יעשו מזה סדרה. אתם קיבלתם בלעדיות. קיבלנו בלעדיות. אז בואו באמת נעשה קצת סדר וננסה להבין. המרכז להכשרה פוליטית בישראל, מסתבר שיש דבר כזה, והוא עושה פעילויות מבורכות, כמו יונתן, לבחור צעירים ולהגיד להם, חבר'ה, אנחנו נכשיר אתכם להיות הפוליטיקאים או העוזרים של הפוליטיקאים בשלב הראשון והפוליטיקאים לעתיד של המדינה? בדיוק, הם נותנים את הכלים הפרקטיים והמעשיים כדי שנוכל לתת את המענה הטוב ביותר לחברי כנסת, וכמו כל מקצוע, גם אנשי פוליטיקה צריכים להיות מקצועיים. באים אליכם באמת פוליטיקאים? כן, חברת הכנסת עינת וילף הייתה אצלנו, חבר הכנסת זאב בילסקי היה אצלנו, ולא רק חברי כנסת, גם אנשי אקדמיה, אנשי מקצוע שבאים מלמדים אותנו רגולציות, שאילתות, הצעות לסדר. אז זאת ההכשרה בעצם, אבל חברת הכנסת מיכאלי, אולי תספרי לנו על הריאליטי עצמו, איך את הולכת לבחור את העוזר הפרלמנטרי מתוך 20 האנשים האלה? תרשה לי להגיד קודם כל לגבי הקורס, ולהגיד שזה באמת יוזמה מבורכת של מיכל, וגם יש עוד כמה אנשים שאני בטוחה שנתנו את הגיבוי הזה לרעיון, אני בעצמי, בהתחלת הקדנציה, כשהתחלתי להבין מה זה להיות חברת כנסת, הבנתי שזה מקצוע מפני עצמו, וכל חבר כנסת חדש חייב לעבור אותו קורס ביחד עם אותם עוזרים פרלמנטריים. רגע, חסר לך עוזר פרלמנטרי עכשיו. איך את הולכת לבחור? הרבה מאוד אנשים טועים שאומרים שחסר לי. אני אגיד לך למען האמת שיש לי עכשיו צוות חודש, צוות חדש, כמה טוקבקיסטים שכתבו לגבי הידיעה הזו שהייתה כתובה באינטרנט, לגבי העוזרים פרלמנטריים, תמצאי כבר את העוזר שלך. אני רוצה להגיד שבשנה הזו, כן, התחלפו אצלי עוזרים, אבל כל אחד מהם התקדם, ואחד בחורה שהיא עבדה, היא נכנסה להיריון, והיא ילדה, יש לה 9 ילדים. תכף נדבר גם על זה חשוב להבין שזה לא עוזבים אותי, אנחנו ביחד. יש לך 20 מועמדים, איך תחליטי? לא, גם בכלל אולי נבין מה צריך כדי להיות עוזר פרלמנטרי, מה הקריטריונים? וואו, זה דבר שאני בטוחה שאם אני אגיד את אותה תשובה, אותו חבר כנסת אחר, הוא לא יגיד אותו דבר. 2-3 תכונות חיוביות. אני אומרת שקודם כל זה צריך להיות בן אדם. בן אדם שרוצה ללמוד, שרוצה לראות את עצמו לא לטווח קצר, אלא לטווח ארוך. הרבה מאוד פעמים הח"כים מוצאים את עצמם בבעיה שיש בן אדם שרק בשביל רזומה ועובד איתו 3 חודשים, ואומר, סליחה, קיבלתי הצעה אחרת. עושים עליכם סיבוב, זה מה שאת אומרת. ועושים סיבוב, ואפילו כשנכנסים ללשכה, ולא מספרים שהגישו מעמדות שלהם לאיזושהי ועדה אחרת או למקום אחר. חס וחלילה, אני לא רוצה לפגוע אז את רוצה שהוא יהיה בן אדם. אז הנה יושב זה חשוב לדעת. שהוא נראה כמו בן אדם. מה אתה יכול לתרום? מה אני יכול לתרום? אני יכול לתרום את כל הכלים שלומדים בקורס, זה מה שאני תורם. אני תורם את זה אתה לא בא לפוליטיקה כי אתה רוצה להרוויח הרבה כסף, אתה בא מתוך שליחות. אתה רוצה להרוויח הרבה כסף. לא, העניין כאן זה לא כסף. אתה בא מתוך שליחות, והכלים שאנחנו מקבלים בקורס, זה נוסף לך גם את הרצון האישי וגם את היכולת המקצועית, לתת את המענה הטוב ביותר. אני יכול לתרום מניסיוני, הרבה שנים הייתי. כן, כמובן. אם שואלים אותך שאלה מאוד קשה, את מיד עונה למראיין, לא זו השאלה. הנה, את יודעת מה, אנחנו מאוד מתנצלים, אבל לדעתי מצאנו לך את העוזר הפרלמנטרי, הוא המשתתף ה-21. אני בטוחה שיש הרבה מה ללמוד ממך. אבל איך תחליטי באמת?
קבלי החלטה בימים אלה. אני בטוחה שגם הניסיון הזה שבן אדם יבוא ללשכתי וילמד מהניסיון שלי, וגם אני חושבת שיש הרבה מה ללמוד מהחבר'ה הצעירים, גם לאותם חברי כנסת שיושבים שם. צריכים גם להסכים עם העמדות הפוליטיות שלך. זה לאו דווקא חייב להיות כרגע בשלב זה, לא רק עמדות פוליטיות, הילדים שאחריינו אותם בכנסת, עוזר פרלמנטרי לפעמים עוזר גם בדברים האלה, את יודעת, בכל זאת 8 ילדים, את מגיעה, הוא נותן כתף גם שם? אני אומרת שברגע שאתה נכנס ללשכה ויש לך צוות, זה כמו חתונה. כי הבן אדם צריך להבין שיש לו גם משפחה ויש לו גם חיי זוגיות. יכיר עם בייביסיטר, אתה יודע לעשות. לא, עד כדי כך. האמת שיש הרבה ילדים שהם ככה, הם אומרים, אמא, תתקשרי לרנה, תתקשרי ללירון ולנדב, וכל הרשימה, הם יודעים בדיוק איך להגות את השמות של כל העוזרים. תתחיל לעבוד על יובל המבולבל, נראה לי שתתקדם צ'יק צ'אק במעלה הסולם. תודה רבה לשניכם, שיהיה הרבה בהצלחה. וגם גדעון שלנו כאן, תמיד ישמח לתת לך טיפים. כן, תודה רבה. תודה. On the house, מה שנקרא. אוקיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה.